בוקר טוב למשתתפי הוועידה מהארץ ומחול. וואו, אני לא מאמינה שהגענו לרגע הזה. אני עומדת לפניכם נפעמת. כשנכנסתם היום לאבניו, קיבלו את פניכם עובדים ומתנדבים של עמותת נגישות ישראל בחיוך. ודאי ראיתם גם את הזיק בעיניים. מתחם ההתנסויות ומנהרת הזמן שהכנו עבורכם פעל וממשיך לפעול ביצירתיות, בחווייתיות, שמזמן הפכה לסימן היכר שלנו. וגם שם ודאי ראיתם את האמונה בעשייה של מפעילי המתחם, עובדנו, מתנדבנו ושותפינו היקרים. וכמובן ראיתם שוב את הזיק, את אותו ניצוץ שיש לך בעיניים כשאתה ממש ממש מתלהב ממשהו ומאמין בו מכל הלב. תערוכת הספקים המגוונת, שאגב היא לא רק בפנים, היא גם בחוץ, בחניון, וממליצה מאוד ללכת לשם לראות, היא נפרסה לפניכם והורכבה בכל כך הרבה תשומת לב, מחשבה, רצון לחדש ולהלהיב ולהדביק את המשתתפים במה שכולנו בעמותה מרגישים יום-יום. ציפייה מהעתיד ומהיכולות הטכנולוגיות, פיתוחים והמצאות שונות ומגוונות להביא למטרה האמיתית של כולנו. שיפור באיכות החיים של אנשים עם כל סוגי המוגבלות, כי גם להם מגיע. גם הם זכאים להיות מסוגלים להצליח, להתלהב, לבחור. אני רואה את מספר האורחים הזרים שלנו. Welcome, my international friends, שחלקם כבר מזמן הפכו לחברים ממש. מין קהילה נהדרת שנוצרה של אנשים שמעריכים אחד את השני, מעשירים ומפרים את העשייה הכוללת, ויחד מאחדים כוחות לעתיד גלובלי, נגיש, מכיל ומשלב יותר עבור כולנו. ואני רואה אתכם, קהל יקר, אולם מלא, ממש מלא, ואנשים שבאו ללמוד להעשיר את הידע שלהם לחלוק בניסיון. ואני נפעמת לא רק מההישגים הללו, אלא בעיקר במה שעומד מאחוריהם, האנשים. אתם, עובדים ומתנדבים יקרים שלי, שלנו. אני מצאתי לנכון לפתוח את דבריי דווקא בתודות, שלרוב שמורות לסוף, כי אחרי התקופה הכל כך לא פשוטה שעברנו בחודשיים ו10 ימים האחרונים, להיות מסוגלת לעמוד בפניכם ולמנות את ההצלחות של ועידת נגישות ישראל השישית זה כמעט לא יאומן. בתקופה האחרונה נראה היה כאילו מישהו בוחן את הגבולות שלנו, מתי נשבר. אז אני גאה לומר שהצוות שלי הוכיח שוב ושוב עד כמה כולו רתום למטרה, עד כמה כולנו רואים עצמנו חלק ממשהו גדול וחשוב ומוכנים להשקיע את כל כולנו למטרה, עד כמה גם אם נשברים ונשברים, וגם אם קשה וקשה, מאוד קשה, אנחנו יודעים לאסוף את הכוחות ולשלוף את המיומנויות והייחודיות והמקצועיות שלנו ולהמשיך בהגשמת המטרה. אני גאה, ואין לי ספק שגם נטע, חברתי, שהייתה ונשארה שותפה לדרך, מקור להשראה, גם היא אי שם למעלה, גאה בכם, צוות יקר שלי. אבל לנטע נחזור עוד מעט, ובינתיים לכם תודה. ורגע, לפני שנסיים עם התודות לעכשיו, אני חייבת לציין שני אנשים שהם שותפים שלנו. הראשון, גלעד הדין, שיודע לבוא ולברך ולהזמין את כולם, אבל הוא באמת כבר שנים בהתנדבות מכל הלב, וכשהוא מגיע זה גלולת הרגעה בשבילי. נרתם ושותף. ולאסף תורז, המפיק האגדי והחבר היקר, שמי שצריך קצת לחץ, יש לו קצת לחץ, הקומבינציה הזאת היא מנצחת. אנחנו נמצאים בעיצומה של מהפכת הנגישות בישראל, בתקופה של הטמעה. הביטו סביב, לכל היושבים כאן יש חלק בהפיכת ישראל לנגישה ורגישה יותר. השנה הוועידה מתמקדת בתקופת המעבר מהטמעת הנגישות לעבר תחזוקה מתמשכת ומצוינות, וחשיבה על מה האתגרים העתידיים שלפנינו הנגשת העתיד. הטמעת ההנגשה הינה מורכבת ויקרה, לכן זה זמן קריטי שבו חשוב שכל מי שעוסק בהנגשה ייפגש וילמד ויתעדכן ככל שניתן על מנת להקל, לייעל ולשפר את תהליכי ההטמעה והיישום של ההנגשה בישראל. בהפקת הוועידה השנה עמדנו על כמה עקרונות. האחד, יצירת חוויה והתנסות
ראיתם, חוויתם, ומי שלא חווה, אני עוברת אחר כך על הצילומים, אני מצפה לראות את כולכם שם, חווים, מתנסים, לא רק בהתנסות אחת, בכמה. מרגישים לרגע ומבינים למה אנחנו פה היום. זה מאפשר לכם גם הזדמנות להכיר את האנשים, להכיר את האדם מאחורי המגבלה, ולחוות את הפתרונות של ההנגשה השונות, כי עד שחווים לא ממש מבינים. השנה ניסינו לשלב יותר טכנולוגיה ופתרונות חדשניים בחוויה בשביל הנגישות, ואני ממליצה על זה מאוד. עיקרון שני זה הידע המקצועי, עולם הנגישות מתפתח בקצב מטורף. נצבר ידע וניסיון רב שחשוב שנפיק ממנו לקחים, וישנם נושאים חדשים שחשוב להכיר ולהטמיע. שילבנו את זה כאן בתוכנית העמוסה והמגוונת, שמטרתה ללמוד מניסיונם של מטמיעי נגישות מהארץ ומהעולם, ולהכיר פתרונות נגישות חדשניים שבעבר רק חלמנו עליהם, וכיום הם כבר מציאות. העיקרון השלישי, תערוכת ספקים, לראות, לחוש, לשאול, להכיר. יש שם אפילו תחנה שאתה צריך לשכב על הרצפה כדי להבין על מה מדובר. השקענו בארגון תערוכת ספקי נגישות כאמור עשירה ומגוונת. בואו. עיקרון נוסף זה לפרגן ליזמים בתחום טכנולוגיות נגישות. יש לנו ממש לפני מתחם הספקים, מתחם של סטארט-אפים. טכנולוגיות, מיזמים שיהפכו את חייהם של אנשים עם מוגבלות להרבה יותר נוחים ונגישים. אל תחמיצו הזדמנות להכירם. ועיקרון אחרון, המוטיבציה, הרגשת השותפות בקידום הנגישות בישראל. עמלנו על תוכנית של מרצים, תצוגות, אווירה, סרטונים, על מנת לתת לכולם כאן את המוטיבציה לחזור הביתה ולהמשיך לדחוף ולחולל את מהפכת הנגישות בישראל, כי כולנו שותפים. בוועידה משתתפים גורמי עניין רבים, החל ממורשי ורכזי נגישות, דרך אנשים עם מוגבלות, ספקי נגישות, וכמובן נציגי המטמיעים מטעם העסקים, רשויות מקומיות ומשרדי ממשלה. זו הזדמנות נהדרת שתכירו יותר טוב פעילות העמותה בקידום הנגישות בישראל, הגברת המודעות והמחויבות של עסקים, רשויות ומשרדי ממשלה לחובתם להנגשה, באין ספור פגישות שאנחנו מקיימים עם מנכלים, מכתבים ששולחים וטלפונים, פעילות עם ארגוני תשתית רבים לקידום המודעות, המחויבות והמקצועיות כגון השלטון המקומי, ארגון משאבי אנוש, ארגון רכש, ארגון המלונאות ועוד. בדיקות סקטוריאליות ושימוש בתוצאות לקידום המחויבות להנגשה. פרסום פרטי מורשי הנגישות וספקי הנגישות בקרב המטמיעים הפוטנציאליים. מעורבות עמוקה ופרטנית בקידום חקיקת הנגישות הקיימת ויוזמת חקיקות חדשות בתחום הנגישות. ימי עיון, הדרכות, קורסים, מידע כתוב לקידום המקצוענות של המורשים מחד והמטמיעים והרכזים מאידך. הענקת אותות הוקרה למוטיבציה לארגונים נגישים, פיתוח מודלים חדשים להטמעת נגישות. בימים אלה אנחנו בתהליך ניתוח צורכי הנגישות של אנשים עם מוגבלות במטרה לדעת מה הדגשים שלנו לפעילות בשנים הבאות. בעדיפות בנק הפועלים, שותף יקר וחשוב לכנס הזה וחברת מקינזי. את אתר האינטרנט שלנו אתם ודאי מכירים, וגם את מרכז להנגשת מידע היחיד בישראל שמרכז את כל פתרונות המחויבות להנגשה מלאה. המרכז חוסך למטמים את העלויות הגבוהות הכרוכות בהצטיידות עצמית והעמדת כוח אדם ייעודי לנושא. ההדרכות שלנו במגוון אמצעים ודרכים מאפשרים עשייה עצמאית דרך לומדות, סרטונים ומגוון סדנאות התנסות. ומרכז התלונות שמטפל במאות רבות של תלונות בשנה ושומר אותנו עם האצבע על הדופק. וזה, לא תאמינו, רק ההיילייטס. באמת, לעדכונים שוטפים, פייסבוק, ניוזלטר, קבוצות הרכזים שלנו, נשמח מאוד שתמשיכו להתעניין. חשוב לנו שכולנו יחד נפעל ונרגיש את השותפות בקידום הנגישות, כי רק ביחד נוכל כולנו לעשות הכל לבד. תמי, איך אנחנו אומרים פה לכולם? יום טוב? אז כולם ידיים, כי אנחנו יום טוב. תודה רבה.